נכון, השם שלו הוא הצייד 107. צייד 107 זה כטב"ם שמיוצר באיראן, כמובן מוברח פנימה ללבנון, לחיזבאללה. זה הכטב"ם שנפל בבסיס גולני סמוך לבנימינה. רק לפני כמה שבועות, תראו, צה"ל פרסם את התמונה של הצייד 107 כחלק מארסנל הכטב"מים של חיזבאללה, שחיל האוויר תוקף באופן שיטתי בלבנון. יש לו טווח טיסה של כ-100 קילומטרים. הוא חדר כ-60 קילומטר לרגבים, מוטת כנפיים בין מטר וחצי לשני מטרים בלבד, ממש קטן ביחס לכטב"מים ששולחים עלינו, גם החות'ים, גם המיליציות בעיראק וגם האיראנים עצמם. וזה בדיוק הקושי העיקרי בכטב"ם הזה, חתימת מק"ם נמוכה מאוד, שנובעת גם ממימדיו הקטנים, מהחומרים שממנו הוא עשוי, וכמובן הוא טס במהירות של אוטו מהיר, לא יותר מזה. הצייד 107 מיוצר באיראן, מוברח בהברחות הנשק ללבנון דרך סוריה. על פי הערכות בצה"ל יש עשרות עד מאות כאלה, עדיין בידי החיזבאללה, שנה אחרי פרוץ המלחמה. ואם הכתב"ם הזה נראה לכם מוכר, תראו איך הוא למשל דומה לכתב"ם שלנו, הזיק, הארמס 450, אחד מסוסי העבודה העיקריים של חיל האוויר הישראלי. בעיקר בחיסולים. חיזבאללה החל לשגר לעברנו את כדבמי הנפץ האלה לאורך כל השנה האחרונה, וזה אגב, אותו צייד 107, זה אותו דגם שפגע בבניין בנהריה בתשעה בספטמבר, גרם שם לנזק עצום, למרבה המזל, בלי נפגעים. צה"ל בודק האם זה גם הוא אותו דגם שפגע בבית האבות בהרצליה בערב יום הכיפורים האחרון, שהדליק את האזעקות בהרצליה ורמת השרון.